What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just the sun, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb. And there are oceans and rivers enough to cross, enough to last till the end of time. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. What the world needs now is love, sweet love. Not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another meadow. There are cornfields and wheat fields enough to grow. There are sunbeams and moonbeams enough to shine. Oh, listen, Lord. ערב טוב, בוגרים יקרים. يسرنا ويسعدنا أن نراكم جميعا باحتفال العشرين عام لجمعية أولاد السلام. עמותת ילדי השלום בישראל קמה במטרה לרפא את הקרע בקרב האוכלוסייה בישראל, מתוך אמונה כי על מנת לבנות יחסי שכנות תקינים עם שאר עמי האזור, יש להפנות את תשומת הלב קודם כל לשינוי חברתי פנימי אצלנו. תמיכתה של האיחוד האירופי בפעולות של ילדי השלום משקפת מאמצים מרובים ליצור תרבות של שלום במדינת ישראל. אני פה גם להגיד, אני אגיד גם בשמונה וחצי תודות, אבל עכשיו אני באמת את הצוות שעבד בשביל המפגש מחזור שלכם, שיצא מדהים, גלי, ברם, חאולה, לירון, אורמיאן, פרנק, עם שתי תינוקות, כולם שעבדו, ואני, וכל הבוגרים שחיפשו אתכם והתקשרו אליכם, תודה מכל הלב. שעה הקרובה נקדיש לצפייה בקטעים מתוך הצגות שעלו השנה בקבוצות השונות. מי היה מאמין שהעמותה כבר בת 20? עוד לא ממש אישה, אבל כבר לא ילדה. עברה הרבה בחיי הסוערים. אך גם ברגעי קושי ומשבר, והיו לא מעט כאלה, אצלנו בילדי השלום, The show must go on. הקטע הראשון בו נצפה הערב לקוח מתוך ההצגה אגדה כנענית של קבוצת חולון יפו. שקר כמובן. שבט ישרה מנסה לעצור את המלחמה, אך שבט פלס רק רוצה לרצוח ולמחות אותנו מעל פני האדמה. בסקבילת פלס בחרב ועוזל בדון סלח. المشهد التالي مأخوذ من مسرحيات ما وراء المتنزه لفرقة تل أبيب يافا. زاي ما انتي عمر جمعت هيتي نتنت لخ 25. لا بعد كل الوقت هذا 25. مالك انتي أشت. والله بنتي اشتركت بفرقة بتجنن للشباب. بالمت؟ قام بعد شلي اتصطفها لكفتة نادرت بني نار. أكيتا أبابو نتسبل كوخ متوخ هاتسجا المطبخ של سيما של קבוצת רם לפתח תקווה.
חביבי על הפוסי, פוסי, פוסי. זעלן, איזעל, איזעל, נוסי, נוסי. החומוס שלה היא מומלץ מאוד, וגם הסלט יווני. שעזמין? כן, נוגה. נו, כבר בחרתם? כן. נן חומוס, וחד סלט היונניה ולימונדה. סימה. כן. יש פה מי שרוצה לדבר איתך. כן, למה אני יכולה לעזור לך? המטבח של סימה? כן, כמו אוכל של אמא. المشهد الأخير الذي سنشاهده الليلة مأخوذ من مسرحية مونيبول من أداء فرقة مصر يجور. לקטע האחרון שלנו, אנחנו מתכבדים להזמין לבמה את קבוצת נצרת יגור בקטע מתוך הצגתם מונופול. ועכשיו, מה שכולנו חיכינו לו, ארוחת ערב תוגש מיד. המשך ערב נעים ומזל טוב לכולנו, ילדי השלום.